מה ג'ורדן פיטרסון חושב על המלחמה בין ישראל ובין הפלסטינים? והסוגיה הזאת היא מאוד חשובה כי ג'ורדן פיטרסון הוא אחד ממובילי הדעה המשמעותיים ביותר בעולם. בשיחה הזאת אני הולך לסכם כמה נקודות שג'ורדן פיטרסון העלה בשיחה שלו עם פירס מורגן. הדבר חשוב כי יש הרבה מאוד אינטלקטואלים וכל אחד מנסה להסביר את הדברים בצורה אחרת, אבל בשביעי לאוקטובר בטוויטר ג'ורדן פיטרסון אמר את הדברים הבאים. Give him hell נתניהו, enough is enough. והציוץ הזה זכה למעל 36 מיליון צפיות, והיום אם אנחנו מחפשים את הציטוט הזה, אז אנחנו רואים מוסלמים שמתייחסים לציוץ הזה, כן? שפיטרסון אומר, תן להם גהנום נתניהו, מספיק זה מספיק, הדבר הזה מעורר גלים בעולם. הדבר הזה מדהים כי פיטרסון שם את, איך אומרים? שם את עצמו במקום שהוא בעייתי. הוא לא יהודי, יש לו קהל מוסלמי שהוא הרבה יותר גדול מהקהל היהודי, וכמו שהוא אומר, בהרצאות שלו על התנ"ך, כאן בביבליקל לקצ'רס, יש לו המון קהלים מוסלמים. וכאשר הוא בוחר צד בצורה כל כך משמעותית, כן? שוב, בצד היהודי, יש לו מה לסכן. והדבר הזה הוא דבר מדהים. אז מה שאני רוצה שוב לעשות בסרטון זה לדבר על נקודות חשובות שפיטרסון מעלה בנושא הסכסוך, לאו דווקא נקודות בצד הגיאופוליטי, אלא נקודות בצד הפסיכולוגי, בתור אחד שאוהב אותנו, אבל רואה את הדברים כחיצוני. אז לפני שאני אתחיל, אני רק אגיד לכם שלי קוראים רועי יוזביץ' ובערוץ הזה בדרך כלל אנחנו מעלים שיחות עם החוקרים הגדולים ביותר בעולם, גם בעברית וגם באנגלית. אם מעניין אתכם מה אני עושה, אתם מוזמנים להיכנס לערוץ, להסתכל על מה אני עושה, ללחוץ על הפעמון, להירשם, להיכנס לטלגרם ולהיות חלק מהקהילה המדהימה. אני חושב שהדבר שפירס מורגן שואל את פיטרסון זה האם הוא מתנצל על הציוץ הזה. הוא אומר לו, תקשיב, זה ציוץ שקיבלת ממנו הרבה מאוד backlash, הרבה מאוד תגובות רעות. האם אתה מתנצל? ובגדול מה שפיטרסון אומר זה, אני לא מתנצל, אבל הייתי צריך לתת את זה בתגובה ארוכה יותר, והתגובה הארוכה יותר שלו זה, Why I am pro-Muslim but anti-thug. אני לא בריון, אני נגד בריונות ואני בעד האסלאם. לגבי הנושא הזה שהיום יש עניין שבשום פנים ואופן אסור להגיד שהאסלאם רע, כבר דיברנו על זה, אבל זאת הייתה תגובה יותר ארוכה של פיטרסון בדיוק לנקודה הזאת, שיש בעיה משמעותית ואני אדבר על הבעיה. פיטרסון אומר, הוא לא מתנצל על הציוץ הזה, אבל הוא כן אומר שהוא היה צריך לתת אותו בהקשר יותר רחב. טוויטר, אומר פיטרסון, היא פלטפורמה בעייתית, היא פלטפורמה שאנחנו לפעמים נותנים בה ציוצים קטנים ומהירים, ולפעמים לא טוב לתת בתחום, בדומיין, בהקשר שבו הסיכון כל כך גדול לתת איזשהו משפט שלא תובן כמו שצריך. הוא אומר, אני עדיין לומד את הפלטפורמה הזאת, מה שכן הוא אומר, זאת בוודאי הייתה תגובה אימפולסיבית, ואני חושב שתגובות אימפולסיביות זה דבר שככלל צריך למעט בהם. אני מזכיר שגם בעולם החסידי אנחנו אומרים שהמוח שולט על הלב, אוקיי? אז בואו נדבר על מה קורה בעצם בשיחה בין פירס מורגן לבין ג'ורדן פיטרסון, ואני מזכיר לכם שפירס מורגן מתעסק בסוגיה הזאת מהשמיני לאוקטובר. הוא הביא המון אנשים, הוא הביא את בן שפיר, הוא הביא את בסם יוסוף, הוא עושה רושם על פניו, ואני אולי, איך אומרים, יש לי צד בזה, כן? אבל עושה רושם שהוא מביא הרבה יותר אנשים מהצד המוסלמי של הדיון הזה, והרבה פחות מהצד נכון של הדיון הזה. אז הוא בעצם בא לפיטרסון ואומר לו, תקשיב, אתה פסיכולוג, אתה מתעסק בפילוסופיה, יש לי כל מיני תהיות מוסריות לגבי המלחמה, כן? כמה אנחנו הורגים וכן הלאה, ושימו לב מה פיטרסון עונה לו על הסוגיה הזאת. Quandaries about it. Well, I don't think you can have a war without moral quandary. I mean, a war is the consequence of an unsolvable moral quandary. And so it's not surprising that the conversation surrounding the war is full of moral quandaries, because if it was straightforward and simple, and if there was an easy path forward, then there wouldn't be a war. And so... זה דבר מדהים.
אם מלחמה הייתה קלה, אם הדילמות היו פשוטות, לא הייתה מלחמה. למעשה מלחמה נובעת מזה שיש לנו דילמות מוסריות שאנחנו לא יכולים לפתור. או כמישהו פעם אמר שמלחמה זה האקסטנשן של הדיפלומטיה. כן, אתה מנסה בדרך מסוימת, לא הולך, הדיפלומטיה, כאילו שאתה לוקח אותה קצת יותר רחוק, היא עוברת למלחמה. והסוגיה הזאת היא סוגיה מעניינת מכיוון שההגדרה של טרגדיה במובן הספרותי שלה, כן? למה משהו מסוים זה טרגדיה ומשהו מסוים הוא לא טרגדיה? מחזה ייחשב כטרגדיה אם יש בו צודק וצודק ולא צודק וטועה. אם יש בו שני צדדים שצודקים, אז נקרא למחזה הזה טרגדיה. למה? כי אם יש אחד צודק ואחד טועה, זה לא טרגדיה. אנחנו יודעים מי צודק, אנחנו יודעים מי טועה, קל לנו לעמוד בו. חייבים להבין שהעולם מבחינתו יש פה שני קייסים. יש פה את הקייס הפלסטיני ויש פה את הקייס היהודי, ולכל צד יש את הצד שלו, כן? יש את האמת שלו. פירס מורגן מביא איזשהו רעיון של עיתונאי יהודי בטלגרף, שבעצם אומר, לכל אחד יש פה את הסיבות הטובות שלו. בהקשר הזה, בעולם הפוסט-מודרני, אנחנו בתוך הנרטיב, וכל אחד יש לו את הנרטיב שלו, גם אם הנרטיב שקרי, כן? אבל חשוב להבין שגם אני, שחושב שיש בעיה מהותית בנרטיב הפלסטיני, והוא לא מתחיל ב-48, וב-47 הוא מציע גם ליהודים וגם לערבים מדינה, והיהודים לקחו מדינה פיצקית, והערבים לא הסכימו, ובאו עליה באותו יום להילחם כדי להרוג ולחסל אותה, ואמרו לתושבים, אל תחזרו הביתה, תיקחו את הכל, וכן הלאה וכן הלאה, והדבר הזה לא התחיל ב-48, הוא התחיל היה קודם עם המופתי, והיה קודם ב-29, והיה בפרעות תרפ"א, והיה את קישינב, והיה כל מה שאתם רוצים, כן? נניח קישינב זה לא קשור, כי זה הרוסים. עדיין יש צד לטיעון הפלסטיני. אז זה דבר אחד, ואני חושב שהוא דבר מעניין. הדבר השני, והוא מדהים בעיניי, אני לא הולך להשמיע אותו פה, זה כמות הפעמים שפיטרסון חוזר על הקונספט של הסכמי אברהם. מבחינתו, זה איזשהו קורנרסטון שהוא כל הזמן חוזר אליו. אם אתה שואל אותו מה קורה, הוא יפנה אותך להסכמי אברהם. מבחינתו, הרעיון של הסכמי אברהם דחף את איראן לתוך הסוגיה הזאת. ולכן, וזה דבר מדהים, אנחנו בארץ כל כך נהנינו מהנאום של ביידן, וכל כך ראינו בו איזה סבא נחמד, וכל כך רצינו שהוא יהיה הנשיא שלנו, אבל מבחינת פיטרסון, פיטרסון בעצם מאשים את ביידן. פיטרסון מאשים את ביידן בזה, שאם הוא היה מאפשר לערב הסעודית, כן, להיכנס להסכמי אברהם, אז זה לא היה יכול לקרות, כי אז לאיראן לא היה מספיק כוח. וזה דבר ממש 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 מעניין, כי הוא אומר כי ביידן לא רצה לעשות את זה, כדי לא לתת הצלחה לממשל של טראמפ. מבחינתו, כל מי שעסק בהסכמי אברהם, וטראמפ בראשו, היה צריך לקבל פרס נובל לשלום. אני חושב שבהקשר הזה זה באמת נכון, בוודאי הרבה יותר ממי שהתעסק בהסכמי אוסלו, לתת לערפאת פרס נובל לשלום, זה בעצם להגיד פרס נובל לשלום לא שווה שום דבר. אז זה דבר אחד, הוא כל הזמן שפירס ישאל אותו שאלות, הוא יחזור לרעיון הזה של הסכמי אברהם. האם הוא מערבי, ובגלל זה הוא לא מבין שיש איזשהו סנטימנט דתי של ג'יהאד? שאלה מעניינת, אני חושב שפיטרסון בן אדם רציני, ויכול להבין את הדברים האלה. הוא גם חקר את הנאצים, הוא גם חקר את התפיסות הקומוניסטיות, את הגולאג, כן? הארכיפלג גולאג זה ספר שאם היום מישהו קונה אותו זה רק בגלל פיטרסון, ועדיין הדברים האלה משמעותיים. נקודה נוספת, והיא נקודה חשובה מאוד, היא שמבחינתו ישראל לא יכולה לנצח בזירה הבינלאומית, כי ככל שהיא מנצחת יותר בצד הצבאי שלה, ראיתם אני עושה את הדברים של פיטרסון, כן? ככל שהיא מנצחת יותר בצד הצבאי שלה, אז המרחק בינה ובין חמאס כקורבן, כמסכן, כמותקף, הולך וגדל, וזה משרת את הנרטיב גם של חמאס כקורבן המסכן המותקף, וגם של כל האירופאים שהולכים וקונים את הדבר הזה. ולכן, זאת אומרת, הניצחון של ישראל בעצם, הוא עקב אכילס שלה. זאת נקודה מעניינת, ואני חושב שהממשל בציון צריך לתת עליו את הנקודה. נקודה נוספת, ואני חושב שהיא גם חשובה, כי באמת הוא נוגע פה בהרבה דברים חשובים. פירס מורגן שואל אותו, אומר, תקשיב טוב, מצד אחד ישראל באה ומחבה להם את המים, מחבה להם את החשמל, סוגרת להם את האינטרנט, וקשה להרגיש שהם לא נמצאים בכלא. שזה אגב מטורף, שאחרי
התנתקות ב-2005, ישראל עדיין צריכה לספק להם חשמל ומים וכל הדברים האלה. זאת אומרת, העובדה הזאת שהם לא היו מספיק גדולים כדי לטפל בכל הנושאים האלה בעצמם, זאת סוגיה שפירס לא נוגע בו. ואז הוא אומר, הם מרגישים בכלא, וישראל שולטת בהם, לא פוליטית, אבל דה פקטו היא יכולה לסגור את המים, אז היא שולטת בהם, כן? שזה מצד אחד נכון, מצד שני זה רק חצי מהסיפור, כי למה אתה לא דואג לעצמך? ומהצד השני, מה אתה מצפה שישראל תעשה אם יש ארגון טרור? ואז פיטרסון עונה, והוא מדבר על האחריות של הפלסטינים, של העם עצמו. שימו לב. I also understand on the other side that the Israelis feel, how can we give freedom to a place that is run by a terror group who are literally committed to the eradication of not only Israel, but all Jewish people? Well, you laid out what are the two sets of valid counterclaims. I mean, there's another complicating factor too. You said that your moral back is up because of the continual toll in civilians in Palestine, especially among people who, let's say, weren't even born when they first came to power. And so it's very difficult to look at that and see it as anything but unjust. But then it begs a whole other set of questions too, doesn't it? It's like, well, if your government is a totalitarian band of armed criminal thugs, what responsibility do you bear for that as the subjected people? And, it's not like I know the answer to that. But, I see in my own country, in Canada, that things are slipping and sliding in all sorts of pathological directions, and people are letting it happen. And if you let that happen long enough, well, things get very, very bad. And they have got very, very bad in Palestine. And the answer to whatever tyranny Israel might be exerting over the Palestinians isn't for the Palestinians to exert even more tyranny over themselves, especially not in concert with a third party like Iran, who's perfectly willing to sacrifice them at any point. And so now, and then that question emerges, well, what responsibility do the Palestinians? לפני שאני אמשיך, אני רוצה לחדד את הנושא הזה. פיטרסון הוא אחד הדוחפים הגדולים ביותר לנושא הזה של תיקח אחריות אישית, כן? תסדר את החדר שלך לפני שאתה מתקן את העולם, כן? נכון שיש לך ממשל עריץ, אבל מה אתה עושה? Well, then I think we start to touch on more metaphysical issues. It's like, well, the Palestinians, like all people, bear the responsibility to live in truth and to stand up to tyranny in their deeds, their attention and their deeds and their actions. Because if you don't, you pay for that, and so do your children, right? And then so do your grandchildren, and so do your great-grandchildren. And, there seems to be something unjust in that why did the children suffer? And the biblical answer to that has always been, well, the children suffer for the sins of their forefathers. נכון, אבות אכלו בוסר ושיני בנים תיקנה. אם אתה נענש בגלל החטאים של האבות, אז אתה יכול להגיד, אוקיי, תקשיב, זה לא פייר, זה לא הוגן, ואז אני אגיד לך, נכון, אבל זאת המציאות. אתה נענש, ואתה נענש מכיוון שאתה לא דאגת לעצור את זה בזמן. הנקודה היא שאם אתה רואה את העריצות הזאת ולא עוצר אותה, האחריות היא גם עליך. בהקשר הזה, אני חושב שפיטרסון מפספס במודע או שלא במודע, משהו הרבה יותר גדול. הם לא רוצים לעצור את זה, הם לא רואים בזה משהו רע, הם שמחים בנקודה הזאת. ואגב, אחד מהדברים הקריטיים, כן? כאשר מדברים על אנשים עם IQ גבוה, זה היכולת לתכנן את העתיד, כן? היה ברור לגמרי לכל בר דעת בשביעי לאוקטובר שהולך להיות גהנום בעזה, כן? בלי קשר למה שאתה חושב על זה, גם אם אתה חושב שזה מעולה והיו צריכים להרוג את כל היהודים, היה ברור לגמרי שהולך להיות בגהנום בעזה. וממה שאנחנו ראינו, אף אחד לא התנהג כאילו הוא מבין את זה. אף אחד לא יתנהג כאילו הוא מבין את זה. חוסר היכולת, א', לתכנן את העתיד, חוסר היכולת הקוגניטיבית, אם תרצו, אבל העובדה שעזה זה חמאס, וחמאס הם לא 30,000 או 50,000 איש עם אידיאולוגיה שונה, אלא זאת אידיאולוגיה מהגן של כולם, בייחוד כאשר כולם צעירים. הדבר הזה זה דבר שפיטרסון לא נוגע בו. זה הדבר השלישי. הדבר הרביעי שאני רוצה לגעת בו הוא מטורף.
פיטרסון אומר לפירס מורגן, תקשיב טוב, אמנם יש פה בית סוהר, אמנם ישראל עושה להם בית סוהר, אבל זה בית סוהר שיש לו כמה קירות, וישראל לא אחראית לכל הקירות. תקשיבו טוב, זה מטורף, לנו זה ברור, כן, הרבה אנחנו אומרים היום, תפתחו את השער למצרים, אבל ישראל לא אחראית לכל הקירות. יש גם את ירדן בנקודות מסוימות, שימו לב לאיך שהוא מתאר את זה. אז שימו לב לקירות שפירס מורגן שואל, רגע, אני לא מבין, למה המדינות הערביות מסביב לעזה לא ייקחו אותם? Palestinian refugees. I mean, these are legitimate questions. Right. Well, there's a lot of chain and saber rattling about how tyrannical Israel is, and of course, they're held to a very higher moral standard. But you know, the prison that is Palestine has walls on sides that aren't Israeli. So, and that no one is certainly not the progressives will never talk about that, and that's partly because you know. למה הפרוגרסיבים לא ידברו על זה? למה הפרוגרסיבים לעולם לא יגידו? מה הבעיה? מצרים, תפתחי את השערים. למה את לא יכולה להיות מוסרית? את רואה שיש סבל גדול מאוד. מה הבעיה שלך? All the oppressed people are equally morally virtuous, and so the fact that the Arabs won't take in the Palestinians, you can't even bring that up because, of course, the Arabs themselves are victims of Western colonialism, which is, you know, one of the most absurd propositions ever set forth by anyone about anything. But, you know, here we are. And it is quite a miracle in some ways that the multidimensional fact of Palestinian enslavement isn't discussed in a much more forthright manner. There's many people are building the walls that make Palestine into whatever prison it is. And perhaps the Israelis are playing their role, but they're by no means the only actors. Let's talk. פשוט מדהים, שימו לב. הרעיון הזה שאנחנו לא פונים אליהם, כי מבחינתנו כל האנשים המדוכאים, כן, הערבים, הם מדוכאים באותה מידה, ואסור לפנות אליהם, כן, עם שום דרישות, אותה גזענות של ציפיות נמוכות, זה קטע חזק מאוד. זה קטע חזק מאוד, שיש פה איזה קולוניאליזם שאסור לגעת בו. הוא אומר, קודם כל זה אידיוטי, אבל יכול להיות, וזאת נקודה מעניינת, שמצרים לא פותחת את השערים, כי היא מבינה בדיוק שחמאס ועזה זה אותו דבר. שהיא מבינה שמי שנמצא בחמאס ומי שנמצא בעזה נהנים ורוצים ותומכים בטבח הזה בצורה שהוא קרה. לא בזה שעדיף שמדינת ישראל לא תהיה קיימת וכל האדמות יהיו דר אל אסלאם וכו', אלא ככה. הם מבינים את זה. אולי הרבה יותר טוב מהמערביים. ולכן הם אומרים את הדבר הזה אנחנו לא רוצים אצלנו. ירדן ברור שהיא לא רוצה את הפלסטינים בצורה הזאת, מי שמכיר את ספטמבר השחור, או מי שמכיר מה שקרה במצרים לפני כמה שנים, שמצרים ממש פחדה מזה שיבואו אליה הפלסטינים. יכול להיות שאותם ערבים יש להם איזשהו חוש, אינטואיציה לגבי הסיפור הזה. זה מעניין לראות כי אנחנו באמת נמצאים במלחמת עולם, שבו יש רעיונות שעוברים ממקום למקום, והרעיונות האלה משחקים תפקיד משמעותי. אני רואה את פירס מורגן כל הזמן מדבר על ספירת המתים, ספירת המתים, זה מה שיש. ישראל צריכה נקמה, אבל יש לה כבר 10,000, אז זה בסדר. הרעיון הזה הוא רעיון אבסורדי, ואסור להיכנס אליו, וחבל שפיטרסון לא נגע בו. כדי שמלחמה תסתיים, היא צריכה להסתיים בזה שאתה מביא שלום. ואם בעולם הערבי, כמו שמרדכי קדר אמר לנו, כולם סביב השולחן, או שאתה יושב ואוכל, או שאתה האוכל על הצלחת, אז אם שלום בעולם הערבי זה שאנשים פוחדים ממך ומעריכים אותך עד כדי כך שהם לא רוצים להילחם איתך, אז מה שאתה צריך זה להביא למצב שיהיה שלום. ושלום זה הרעיון הזה שיבינו שאיתך לא מתעסקים. קשה מאוד לנהל את הדיון הזה בדרך שאנחנו מנהלים אותו. דני אורבך אומר שזה פעם ראשונה, כן, שאנשים משתמשים בחוקי המלחמה הבינלאומית כדי לרמות את חוקי המלחמה הבינלאומית. ותשימו לב למשהו מעניין. כאשר הערבים נלחמים בינם לבין עצמם, הם לא שמים את הילדים שלהם בחזית. אתם יודעים למה? כי הם יודעים שהאויב שלהם יטבח גם בילדים. זה קטע מטורף. ערבים לא רוצים לשים את הילדים והאנשים שלהם בחזית. אבל הם שמים אותם כי הם יודעים שהאויב יעשה את זה. האויב, למה הם שמים אותם אצלנו בחזית?
כי הם יודעים, כמו שאמרו המחבלים בחקירות שלהם, שלא נפוצץ בית חולים, ולא נפוצץ בתי ספר, ולא נפוצץ גני ילדים. האם זה מוסרי? תחשבו שעכשיו יש 12-15 אלף הרוגים בעזה, לא כמו שאליהו יוסיאן אומר, קודם כל 50,000, 15 אלף הרוגים בעזה, ואנחנו אומרים, אתם יודעים מה מספיק. ואנחנו מגיעים להסכם הפסקת אש, בלי שלום. זה דבר לא מוסרי. זה אומר ש15,000 איש עזתים מתו לחינם, ואין שום תקווה לדור הבא שלהם. ולא יצויר שב18,000 איש, הם היו מבינים שישראל היא מסוכנת, ולא היו מתעסקים איתה יותר. היו להם אספירציות לאומיות, אבל הם היו משתיקים אותם למשך 40 שנה. וזה קרה. מה אז? אולי זה כן היה מוסרי. שווה מאוד להסתכל על הדברים האלה, ואני חושב שבהקשרים האלה הכי חשוב זה הסוגיה של דע מה שתשיב קודם כל לעצמך. קודם כל לעצמך. פירס מורגן מתאר בן אדם חכם מאוד, שמסתכל על הסכסוך הזה דרך עיניים מערביות, מודרניות, חילוניות, ואין לו כמעט יכולת להכיל שיש אנשים שמעדיפים שהבן שלהם יהיה שהיד מאשר שהוא יהיה בחיים. הם לא מסוגלים להכיל את זה. הם לא מסוגלים לראות את זה. ומה שאנחנו צריכים לעשות זה לעזור לעולם לראות את זה. לעזור להבין שזה לא, אנחנו לא משחקים פה במשחק מי הקורבן, אלא אנחנו משחקים במשחק של מי הצודק. אירופה מפחדת לשחק במי הצודק מאז מלחמת העולם השנייה, זה מה שדגלס מרי אומר. ולמרות זאת, צריך לעשות את זה. אין מה לעשות. נקודה למחשבה.